קריפי קולרס. הנה הם הגיעו בכל הצבעים, קטנים ומגעילים ונורא מבחילים. קריפי קולרס. מלא את התבנית כך בפלסטיק הנוזלי, וקריפי קולרס כבר מוכן נוזל וצבעוני. הקריפי קולרס לפעמים תולעת או נחש שמפחידים זזים. קריפי קולרס. קריפי קולרס. תפחיד את אחותך גם אבא במבוכה, עושה אותך גנוב, תמים וחצוב. דקת קריפי קולרס עכשיו בחנויות הצעצועים.